שמע, אתה קולט שבגלל האיראנים לא יהיה לנו קליפ סיום? הכל טוב אחי, טסנו לאוגוסט, לך, שחרר, תהנה. כן, שמע, אבל אימנתי קליפ, לפוצץ, להרים רחפן מעל המושב. מה הבעיה? להרים רחפן מעל אוגוסט. מי ישים לב? פסס, שיר סיום שנה. מכינת פרן, כן? היי, מכינת פרן. אני מרחם על מכיניסטים שלו כאן. אני פה רק בזכות רחל אלון. ישן בחדרים ברמה של בית מלון. מה הסיכוי להתקבל 1 למיליון? מסיים שנה ומתגייס ישר לשריון. מתרגש של החיים כי מי בהיריון. שוב אופי מצות, שוב תונה רק חלבון. מסורת בשישי, יור בנים, רק פלגון. היי, שוב מדס 5 בבוקר. שוב עצבה מצפור, שוב עלה לי ביוקר. אייל קוראת לי בן כי סיימתי את השנה ואני לא בכושר. סטנדרט למידה וזה ברור. יושב בבית מדרש ואני גמור. שוב פעם מתאפץ בשיעור. נמאסתי כבר משיפור ומשימור. הולך לי במושב, כמובן הולך יחף. דופק עוד קצת על הבריכה, איזה כיף. עוד מציגו ואני כבר עייף. איך הבגד על העץ? כנראה הוא התעופף. דבק בסבון, סלמי בארון. המיטה שלי פתאום בחממה מחפשת את התחליף. הוא אצל סטן במגירה. היי, הם לא פרן, הם לא פרן, הם לא פרן. הם לא פרן, הם לא פרן, הם לא פרן. כל שבת בבוקר חילונים בעגלה. כל שבת בבוקר דתיים בעגלה. שישי במזמורים, שבת בהבדלה. נודר נדר שאין פה הדתה. די! כל פעם שק מש מחדש. במשפחה מאמצת איזה תש. מתנדב בעוטף וגם בקש. בן דם מבסוט שאין אליפות לבש. קב"ס כותבים לכן שירים. הבנות פה גבריות ועם ספמים. כל כניסת שבת ב-9 שוב יושבים. וכבר מקלחת שוב ביחד וכולם שרים. הבנות פה גבריות עם ספמים מסתובבות. משתף במעגל עם סופני עצוב. הפת החלבה, פגע חזק פה שוב. לא מסוגל לשמור על זוגיות, רק לחרבן ביחד עם הבוי, זה מה שחשוב. מחזיקות המכינה, יש מה לצפות. ערב סקינקר וריר של חזונות. בנים לא יציבים רגשית, אנחנו גבריות שהם פורקים מסות, החדרים שלהם הופכות. ניצחון מוחלט בכדורסל בנות. שיחה על אקסים של הדבר יוצאת עם מסקנות. חדר של 5 3 מחציות. הבגדים שלי על העץ, יכול רגע לעלות? I'm cool, came straight from the US. Didn't know what's a mechina, but never wasn't stressed. I'm smashing Israeli boys are past. They say we can't rap in Hebrew, but we'll see, I guess. תשמעו, זה ממש מוזר. נשבע על המיקסה שלי כתוב צופר. אני כל כך כל יעני קר. And all the ladies say וואו, איזה יפה הוא שר. היחידה במדינה, איך זה כבר נגמר? הם לא פרן, הם לא פרן, הם לא פרן. הם לא פרן, הם לא פרן, הם לא פרן. למה לקח לנו כל כך הרבה זמן להוציא את השיר? אחותי, דברים טובים לוקחים זמן.